אז בוקר טוב לכולם, היום זה היום הרביעי והאחרון של החופשה שלנו. עכשיו אנחנו הולכים לאכול, וב-10 אנחנו אמורים להחזיר את החדר, את הכרטיסים לחדר, ואז כנראה אנחנו הולכים הביתה. אז יאללה, נתראה בחדר האוכל. אין גם פה פיצה. אז מה אתה בדיוק מתחת? לקחתי פסטה עם עודף שמנת, מקושקשת, פיצה ולחם עם חמאה. אוקיי. טוב, אז יאללה, בואו נחסל את זה. עכשיו חזרנו מארוחת הבוקר, עכשיו אני יצאתי מהשירותים, ומה זה הדבר הזה? זה נעליים. בואו ננסה. מה? קיצור, עכשיו אנחנו עולים לחדר להכין את המזוודות, ואז מחזירים את החדר, אז יאללה ביי. עכשיו אנחנו הולכים להחזיר את הכרטיסים של החדר, המזוודה כבר מוכנה, הכל מוכן. עכשיו צריך לצאת, אז יאללה, נתראה בחוץ. אנחנו צריכים למלות את הבקבוקים שלנו לדרך, שלא נהיה צמאים ולא יהיה לנו מים. אז עכשיו אנחנו יצאנו מהבית מלון, עכשיו אנחנו בדרך למונית שירות שתביא אותנו לאוטובוס עד לתל אביב, כאילו המונית שירות עד לתל אביב, ואז ניקח אוטובוס עד הבית, וזהו, אז נתראה כבר במונית שירות, אז יאללה ביי. אז הגענו למונית שירות, וכן, יש לנו עוד איזה 2-3 נסיעה עד לתל אביב, אז נצלם לכם את הדרך, מקווה שתהנו, ועד סיום הנסיעה, יאללה ביי. עכשיו אנחנו מחכים לאוטובוס, וזהו, אז אנחנו עוד ממש חוזרים הביתה. מרי! מרי? איפה מרי? הנה מרי! אין חמודה! טוב חברים, מקווה שנהנתם מהוולוג הזה, הוולוג הענק הזה. אז תודה שצפיתם חברים, לוולוגים קודמים תסתכלו אחורנית. אז יאללה ביי.